רגע של מושג. ל"ג בעומר. רשב"י ברח למערה. למה? רדפו אותו, היה מבוקש. רומא רדפה אותו, אז הוא ברח למקלט במערה. לא לבד הוא הלך, עם הבן שלו רבי אלעזר. למה? מה אתה רוצה ממנו? בלעזר? לא היה מבוקש. שיהיה בחוץ כמו כולם. למה רשב"י לקח את הבן איתו למערה? למה? רבותיי, אמר לעצמו, אני אלמד תורה ויגדל, מה יהיה הבן שלי? מי יחנך אותו? אם הוא לא לידי, איך הוא יצמח ויגדל? איך? אני לומד, ומה איתו? על חשבון הבן, אני לא אבטר. לקח איתו ביחד למערה את הבן שלו, כדי לפקח ולראות מה איתו, שיצמח. רבותיי, מוסר הסל גדול. אנו עובדים עבודות, יום שלם, עסוקים דברים אחרים. תעצור, איפה הבן שלך? הבן מחכה לך, אל תגדל על חשבון הילד. הוא גודל, ואתה לא שם לב למעלה שלו. איתך יחד תמיד, תן זמן גם לילדים. איך הפסוק אומר? ואיך אלי אל אבי, והנער איננו איתי.